אנדרי החליט לעזוב? מתי זה קרה? אני אחזור רגע לפרק הקודם. או, זה הפרק. I made up my mind. Promise me we'll stay together forever. הייתי בונה על זה. קטשאפ בטלוויזיה הפתוחה של פרטנר. שירות המקליט לכם באופן אוטומטי תוכניות וסדרות עד שבועיים לאחור. פרטנר TV, מ-69 שקלים לחודש. כולל נטפליקס לחצי שנה מתנה. להצטרפות כוכבית 5484.